מכובדיי, נשיא המדינה ראובן ריבלין, סגן יושב ראש הכנסת, חבר הכנסת מתן כהנא, נשיאת בית המשפט העליון, השופטת אסתר חיות, שרים וחברי כנסת, ראש עיריית ירושלים משה לאון, לוחמי מלחמת ששת הימים, מעל כולם בני המשפחות הנופלים במערכה, אחיי ואחיותיי. ביום ירושלים זה אנו במאבק שמתפרס על פני כמה חזיתות, בירושלים, בעזה, במקומות אחרים בארץ. ארגוני הטרור בעזה חצו לפנות ערב, ביום ירושלים, קו אדום, ותקפו אותנו בטילים במבואות בירושלים. ישראל תגיב בעוצמה רבה. לא נסבול פגיעה בשטחנו, בבירתנו, באזרחינו ובחיילינו. מי שתוקף אותנו ישלם מחיר כבד. אני אומר לכם, אזרחי ישראל, העימות הנוכחי יכול להימשך זמן מה. לא חפצנו בהסלמה, אבל מי שבחר להסלים ירגיש את נחת זרוענו. אינני יכול לשתף אתכם בהערכות המצב שאני מקיים עם כל גורמי הביטחון, וגם לא בכל הפעולות שאנחנו מבצעים. זהו מאבק עיקש שנגזר מראיית התמונה הכוללת. אנו מנהלים אותו בנחישות, באחריות ובתבונה. איננו נופלים למלכודות אויבים ואיננו כפופים למקלדות צייצנים. מבחן המנהיגות מחייב לקבל החלטות נכונות, גם כשהן אינן מובנות לכל ברגע נתון, וצדקתן מתבררת בהמשך. מי שלא מסוגל לנהוג כך ולעמוד בלחץ הביקורת, לא כשיר להנהגה. אנחנו בוחרים בקפידה את תזמון התגובה שלנו ואת עוצמת העימות עם אויבינו, וזה לא דבר חדש. מלחמת ששת הימים, כשמה, נמשכה שישה ימים, ואחריה בא היום השביעי. הוא נמשך למעשה עד היום. המאבק בגורמים הקיצוניים, מבקשי רעתנו, הוא מאבק תמידי. זה לא עניין של יום אחד. מאבק זה מצריך אורך רוח, חוסן נפשי ופעולה עקבית בשלושה מישורים עיקריים. ראשית, נקיטת מהלכים ביטחוניים מחושבים ותקיפים. שנית, עמידה נחושה על האמת אל מול עלילות השקר שמותחות בנו. שלישית, ביצור כוחה של מדינותינו בכל התחומים, ובראשם בניין הארץ ובניין ירושלים. אני אומר בצורה ברורה גם לידידינו הטובים ביותר, ירושלים השלמה היא בירת ישראל הנצחית, ונמשיך לבנות בה, בהר חומה, בגבעת המטוס, בפסגת זאב, בכל חלקיה, כפי שכל עם בונה בבירתו ואת בירתו. זוהי זכות טבעית למדינה ריבונית. לא נוותר עליה, נמשיך לממש אותה. אני מבקש בכל יום, אבל בייחוד ביום הזה ובימים האלה, לחזק את חיילי צה"ל, את השוטרים ואת השוטרות, את לוחמי ולוחמות מג"ב ואת כל גורמי הביטחון שמשמשים חגורת מגן אנושית למדינה שלנו ולתושביה. אנו עומדים איתן כבר 73 שנים מול אויבים חיצוניים, מול מתקפות טרור, מול גורמים מסיתים וקנאים. תמיד מצאנו את הדרך לגבור עליהם. הפכנו את ישראל לכוח עולמי. מדינות משחרות לפתחנו, בהרחבת מעגל השלום, בניצחון על המגפה, בכלכלה, בטכנולוגיה, באומנות, בכל תחום. פיתחנו את עוצמתנו, פיתחנו את בירתנו. ניצחנו בעבר ונמשיך לנצח. חג שמח לירושלים ולמדינת ישראל. תודה רבה לכם.